סמך, קיבלת איומים, אני מבינה? כן, תוך כדי שידור. אני גם משבוע שעבר אני מוצבת וחפל שאמי היא לא פה, אבל אני הגשתי תלונה. וכן, כל פעיל שלום במרחב המשותף הזה, כל מי שהיום מביא אג'נדה אחרת, שמדבר על סיום הסכסוך, שמדבר על, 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 על הכיבוש, הוא מאוים. וזה קרה עכשיו בשידור חי, ואני, כמו אזרחית טובה, הגשתי תלונה. אני לא תולה הרבה תקוות במשטרה, אבל זה מה שאני יכולה לעשות. אני חושבת שאני לא היחידה. איך החיים בנבי כל שלום? כל אזרח וכל פעיל וכל אקטיביסט ערבי שמתראיין היום בתקשורת העברית, גם דוקטור מוחמד חלילה בבוקר פרסמו פעילי להבה ממש את התמונה שלו, ודאגו ואמרו כולם שידאגו שהבן אדם הזה יקבל על הראש, ובמחים הרבה יותר אלימים. הרשתות, אם אנחנו מדברים על אנשים פה ושם, אין להבה בחברה הערבית, אין לנו לה פמיליה בחברה הערבית, כל הקבוצות המסיתות האלה שמקבלים קו פתוח לעשות מה שהם רוצים בפעילים, מלהיטים את השטח ואנחנו נשלם את המחיר. ואני אומרת שגם יש בצד הערבי גם כאלה, ואני חושבת שצריך למצוא את הדין ולקחת את זה בחומרה, כי אנשים נפגעים, ואנשים בגלל ההסתה ברשת יוצאים לרחובות ועושים דברים שכולנו מתחרטים עליהם. אני רוצה לפנות לכל האנשים ששומעים אותנו היום. אני חושבת שגם האנשים בדרום, בסדרות ובירוחם וברהט ובכפרים הבלתי מוכרים בנגב, שהיום גם הם רוצים ביטחון ואף אחד לא מזכיר אותם, והנזק הנפשי והטראומה שהם עוברים. לנו כאזרחים מגיעה הנהגה אחרת. עוד אין, לא נולד המנהיג שהמקום הזה מגיע לו לסיים את הסכסוך דמים הזה. לא 15 שנים ולא 40 שנה. אנחנו מדברים על יותר מ-50 שנה של סכסוך מדמם, על 73 שנים של מהקמת המדינה, ועדיין יש בין הנהר לים עם מדכא עם אחר, ואת זה צריך לסיים. גם אם נציג הממשלה שיושב בשולחן הזה מתעלם מהכל הזה, זה לא מעניין אנשי סדרות שצ'כיה ורומניה תומכים בממדים. מה זה מעניין את האישה בסדרות ובירוחם, שהיא היום מבלה את הלילה שלה במקלט, ולא לשכוח, כולנו במרחב הזה, וצריך לעשות הרבה, ובהחלטת ממשלה, כדי שאנחנו לכולנו יגיע באמת יום, ונגיד שלום. סמאח סלאימה, תודה רבה.